פתרון בגרות מלא של כל השאלות לפי סדר של שאלון 382 חורף שנת 2023. בואו נתחיל. שאלה מספר 1, בעיה מילולית. בחנות בגדים מסוימת, המחיר של חולצה עם הדפס היה גבוה ב-18% ממחיר של חולצה ללא הדפס. אז בואו רגע להתייחס לזה. יש לנו מחיר, כמות, סך הכל. אז ללא הדפס, בואו נניח שללא הדפס זה המחיר המקורי. אז המחיר ללא הדפס הוא X. ואם הדפס זה 18% יותר, כלומר, 100% ועוד 18% כפול X. אז 100 ועוד 18% זה 118%. כלומר, אם תציבו את זה במחשבון, 1.18X. זה המחיר כולל ההדפס לחולצה. עכשיו בואו נמשיך. 4 חולצות עם הדפס, 3 חולצות ללא הדפס. אז בואו נציב את זה בטבלה שלנו בכמות, זה ללא הדפס 3 ובהדפס 4. ולהכל, הכל, הכל ביחד, עלה לנו סך הכל 386 שקלים. אז אני יודע שהמחיר כפול הכמות שווה סך הכל. מחיר כפול הכמות שווה סך הכל, זה יוצא 4, 18, 36, 72X. ולכן אני יודע ש-3X ועוד 4.72X, סך הכל, שעלה לנו 386 שקלים. אז את זה אנחנו נציב כבר במחשבון ונראה כמה X1 שווה. אז נגיד שזה יוצא 7.72X אם תחברו. 386, ובואו נחלק ב-7.72. אז 386 חלקי 7.72. וגיליתי מספר עגול 50, מה שמאמת את זה, שכנראה אין לי טעות חישוב. יפה, אז המחיר לחולצה ללא הדפס, אני עכשיו יודע שהוא 50, ואם אני אעשה 50 כפול 1.18, יצא לי 59. עכשיו בואו נמשיך. אז הם רצו לדעת מה היה המחיר של החולצה אחת עם הדפס, ומה היה המחיר של חולצה ללא הדפס, אז סיימנו את סעיף א', ואנחנו ממשיכים לסעיף ב'. במלאי של החנות נשארו חולצות מעטות עם הדפס וחולצות רבות ללא הדפס. ולכן שינו את מחירי החולצות. מחיר החולצה עם הדפס עלה ב-7 שקלים, אז עם הדפס עלה ב-7 שקלים. כלומר, בואו נעשה לנו מחיר חדש. יש לנו ללא, המחיר המקורי כמו שאתם רואים הוא 50 שקלים, וההדפס היה 59, אבל הם צירפו לו עוד 7 שקלים, אז זה עושה סך הכל 66 שח. ומחיר חולצה ללא הדפס ירד ב-16%, אז 50 כפול, עכשיו איך אני מוריד 16%? או שאני לוקח את ה-50, ואני בודק כמה זה 16% מתוך 50. זה יוצא 8. ואם אני רוצה להוריד את זה, אז 50 פחות 8 זה בעצם 42. זו דרך אחת. מצד שני, אני יכול להגיד, רגע, אם הורידו מהחולצה 16%, אז אני יכול להגיד שנותר לי 84%, אז אני יכול ישר להכפיל ב-84 מתוך 100, אתם תציבו את זה במחשבון ותגלו אוטומטית 42. אז זה לא משנה באיזה דרך תגיעו, בסופו של דבר אתם תקבלו את אותה תשובה, ולכן המחיר החדש פה הוא 42 שקלים. המחיר של חולצה אחת עם הדפס לאחר שינוי המחירים. יופי, סיימנו גם את סעיף ב', אמרנו, ציינו את המחירים לאחר השינוי, ללא הדפס ועם הדפס. יפה, עכשיו בואו נמשיך. לאחר שינוי מחירי החולצות, הזמינו תלמידי שכבה י' חולצות מחנות הבגדים. אז זה לאחר שינוי מחירי החולצות. כלומר, אנחנו מדברים על המחירים החדשים שגילינו בסעיף ב'. ואומרים שמספר החולצות עם הדפס שהזמינו היה גדול ב-12 ממספר החולצות ללא הדפס. אז בואו נניח שזה X פלוס 12, וזה X. והם שילמו סך הכל 5,760 שח, כמה חולצות ללא הדפס. בעצם הם מבקשים שאנחנו נמצא את X, ויש לנו משוואה אחת. אני יודע ש-42 כפול X זה כמה שהם שילמו סך הכל על החולצות ללא הדפס. X מחיר לחולצה, X כמות, 42 מחיר לחולצה ללא הדפס. רגע, נאבד לי, יופי. ו-66 שח לחולצה עם הדפס, אבל 12 חולצות יותר. אז זה יוצא 66 כפול X פלוס 12, ואם אני אחבר את כמה שהם שילמו על הללא הדפס, פלוס כמה שהם שילמו עם ההדפס, ביחד
זה צריך לצאת לנו סך הכל הוצאה של 5760 ש"ח. יש לנו משוואה עם x1, אנחנו יכולים לפתור את המשוואה. 66x, 66 כפול 12, 792, 5760, מצוין. זה יוצא סך הכל 108x, ואם אני אעביר את ה-792 אגף, 5760 פחות answer, 4968, בואו נחלק ב-108. אופה, יצא לנו מספר עגול ככה, שזה טוב לנו, אנחנו עכשיו מקבלים איזושהי אינדיקציה שאין לנו טעות. אז כמה חולצות, אם ה-X הוא 46, אז ללא הדפס, 46, מצוין, סיימנו את השאלה. המשכנו לשאלה מספר 2 אנליטית. עכשיו, לפני שאני מתחיל את השאלה, כרגיל, שאני מקבל נתון, אני מסמן אותו, ואני חושב מה אני יכול להסיק ממנו. אם אני יכול להסיק ממנו משהו, אני ישר מסיק. לפני שאני מתקדם למה שמבקשים ממני. ואז ככה יש לנו איזושהי זרימה שוטפת ואנחנו לא נתקעים בשאלה. אז בואו נתחיל. בסרטוט שלפניכם מתואר משולש ישר זווית, ישר זווית אוטומטית אומר שאנחנו נעשה שיפוע הופכי ונגדי. אז אני יודע שבוודאות בשאלה אנחנו נצטרך להשתמש במשפט הזה. הקודקוד A נמצא על ציר X, שאנחנו על ציר X, ה-Y שווה ל-0, ו-B על ציר Y, כלומר, ה-X שווה ל-0. A, B, זה y שווה רבע x פלוס 2. עכשיו, כרגיל, אנחנו מקבלים נתון, אנחנו בודקים מה אפשר למצוא איתו. אז אני יודע שאם אני אשים ב-x 0, כלומר אני מציב חצי של נקודה, אז אני אוכל לקבל את החצי השני. אז אם למשל, אני רוצה למצוא את ה-y של b, אז אני יכול להציב ב-x 0, אני אקבל 2. ואם אני רוצה למצוא את ה-x של a, אני אציב ב-y 0, בואו נעביר את המינוס 2, נחלק ברבע או נכפיל ב-4, בחירה שלכם, ואתם תגלו שה-x הוא מינוס 8. יופי, מצוין. עכשיו שגילינו את מה שאפשר, דרך אגב עוד משהו לפני שאני ממשיך, אמרתי שאם יש 90 מעלות, אני צריך לעשות שיפוע הופכי ונגדי. עכשיו שימו לב שיש לנו פה שיפוע. אז השיפוע פה הוא מינוס 4. אבל אם יש לכם שיפוע ונקודה, מה אנחנו יכולים למצוא איתה? משוואת ישר. עכשיו תראו, יש לכם פה גם נקודה וגם שיפוע. עכשיו אני אוטומטית יכול לדעת את המשוואת ישר, שהיא מינוס 4x, כי השיפוע הוא מינוס 4, והיא חותכת את ציר ה-y ב-2, אז זה 2. אבל אם אתם לא עולים על זה, אתם יכולים להשתמש כמובן בנוסחה הזאת של מציאת משוואת ישר y פחות 2 שווה לשיפוע. מינוס 4, x מינוס 0. y מינוס 2 שווה למינוס 4x. מינוס 4 כפול 0 זה 0. ואני מעביר את ה-2 אגף. אופה. אני מעביר את ה-2 אגף, ואז y שווה למינוס 4x פלוס 2. מצוין. אז כבר תראו כמה נתונים קיבלנו עוד לפני אפילו שהתחלנו את השאלה. אז זה מינוס 4x פלוס 2. נסדר את זה רגע, מינוס 4x פלוס 2, יופי. מצאו את שיעורי a ו-b, אני רואה שמצאתי, ומשוואת b-d, יופי, מצאתי. שיעורי ה-x של קודקוד d הוא מינוס 2. עכשיו, אם שיעורי הקודקוד ה-x שלו הוא מינוס 2, והוא נמצא לישר שיש לי אותו, אז אני יכול למצוא את הנקודה d. אם אני רוצה למצוא את הנקודה d, אני יכול להציב את ה-x מינוס 2 במשוואת ישר, אז אני אציב מינוס 4 כפול מינוס 2 ועוד 2. מינוס 4 כפול מינוס 2 זה 8. סך הכל 10. יש לנו נקודה. מצאו את שיעור ה-y של d, יופי. עכשיו הם רוצים שאני אוכיח כי המשולש ABD הוא משולש ושוקיים. עכשיו באנליטית אנחנו לא באמת מוצאים זוויות בסיס שוות, אבל מה שאנחנו כן יכולים לעשות זה להשוות דיסטנסים. אם הצלעות שוות, אז אני יודע שהמשולש הוא ושוקיים. אז בואו נעשה דיסטנס פעם אחת מ-DB, פעם אחת דיסטנס מ-AB, ואם הדיסטנסים שווים, אז אני יודע שהמשולש הוא שווה שוקיים. אז בואו נתחיל פה, אני ארשום לכם את נוסחת הדיסטנס, שיהיה לכם אותה פה למקרה ששכחתם. עכשיו, בואו נתחיל קודם כל עם הדיסטנס של BD.
אז אני עושה x פחות x, מינוס 2 פחות 0. הכל בריבוע. ועוד, 10 פחות 2. הכל בריבוע. אז הדיסטנס של BD זה מינוס 2 בריבוע, ועוד 8 בריבוע, כי 10 פחות 2 זה 8, 8 בריבוע, ואני יכול לחשב את הכל, זה יוצא 4, זה 64, שורש 68. עכשיו נעשה דיסטנס ל-AB, ואם הדיסטנסים שווים, אז אמרנו שזה שווה שוקיים, כמו שביקשו מאיתנו בעצם להוכיח. אז אני אקח X פחות X, ועוד Y פחות Y, שימו לב, 8 בריבוע, ועוד 4, 2 בריבוע. עוד פעם שורש 68, יופי, מצוין. אז הוכחנו שהמשולש שווה שוקיים. למה? כי הדיסטנסים שווים ולכן השוקיים שוות בגודל. מצוין. אז סיימנו גם את הגימל 2. דרך קודקוד D העבירו ישר המקביל ל-AD. כלומר, אם זה וזה, אלה חייבים להיות מקבילים. עכשיו אם הם מקבילים, ישרים מקבילים, יש להם את אותו שיפוע, ולכן אני יודע שהשיפוע פה גם חייב להיות רבע, כי השיפוע של הישר הזה שווה לשיפוע של הישר הזה, כי הרגע אמרו לי שישרים מקבילים. אבל אמרנו בתחילת השאלה, אם יש שיפוע ויש נקודה, מה נעשה? נמצא את משוואת הישר. אז בואו נרשום לנו, זה רבע, השיפוע הוא רבע, יש לי את הנקודה, מינוס 2, 10, ופה אני אציב בנוסחה הזאת y פחות 10 שווה לרבע x מינוס מינוס 2. אז הצבתי בעצם בנוסחה. אני אמשיך לסדר. מינוס, זה יוצא רבע x. רבע כפול 2 זה חצי. ואם אני אעשה פלוס 10, כי אני רוצה להשאיר את ה-y לבד ואת כל השאר בצד אחר, אז הוא הופך לפלוס, 10 ועוד חצי זה 10 וחצי, אז יש לנו את המשוואה של הישר, ומה שאני רוצה לעשות זה כמו כל שאר הנתונים, אני רוצה לשים את הכל באותה סקיצה. למשל פה, זה רבע x ועוד 10 וחצי, מה שעוזר לי, כי עכשיו מה שאני יכול לעשות, זה לדעת את t. כי E זה הנקודת חיתוך עם ציר ה-Y, כלומר אם ה-X הוא 0, אני יכול להציב פה 0, ואז Y שווה לרבע כפול 0 ועוד 10 וחצי, 10 וחצי. יופי, אז מצאנו את E, אנחנו כבר די מתקדמים בשאלה, וכמו שאתם רואים, לא הייתי באמת צריך להפעיל איזשהו מאמץ יותר מדי, כי יש לי אוטומציות, כלומר, ברגע שאני יודע שאני יכול לעשות משהו, אני אוטומטית עושה אותו, יש לי 90 מעלות שהיא פה הפכי ונגדי, רוצים שאני אגיד מקבילים, או אם יש לי נקודה ושיפוע, אני אוטומטית מוצא את המשוואת ישר, אז כל פעם שאני יכול לגלות משהו, אני מגלה. ואז דברים כבר מסתדרים לבד. מה הם רוצים פה? M היא אמצע DB. עכשיו הם אומר לעשות, אם אומרים לי את המילה אמצע, אז אנחנו צריכים לעשות נוסחת אמצע קטע. איך אנחנו נמצא את M? אז אני יודע ש-M היא בדיוק האמצע של הנקודה הזאתי והנקודה הזאתי. אז אנחנו נעשה אמצע קטע על פי נוסחת אמצע קטע. אני אזכיר לכם, xm שווה ל-x1 ועוד x2 חלקי 2, זה ה-y midpoint שווה ל-y1 פלוס y2 חלקי 2, מינוס 2 ועוד 0 זה מינוס 2, חלקי 2 זה מינוס 1. ניקח עכשיו את ה-y, 10 ועוד 2 חלקי 2, זה יוצא 12 חלקי 2, כלומר 6. מצאנו אותה? יפה, אבל הם רוצים את שטח המשולש BME. מה זה BME? נעביר פה קו. קו, והם רוצים את השטח הזה פה. יופי, זה די פשוט, כי אני יודע את האורך של כל BE. מ-2 עד 10 וחצי, 8 וחצי. ובגלל שאני יודע ש-M זה מינוס 1, 6, ואני רוצה להגיע לציר ה-Y, אז כשאני זז מהנקודה M לציר ה-Y, רק ה-X'ים זזים, ה-Y'ים לא זזים. אז אני רואה שה-X פה הוא מינוס 1, ופה על ציר ה-Y ה-X הוא 0, ולכן זזנו ימינה 1. אז הגובה הוא 1, כפול הבסיס, חלקי 2, ולכן 4.25, רק צריך לזכור יחידות מידה,
הם לא הביאו לנו, אז אנחנו נרשום יחידות ריבועיות, וסיימנו את השאלה. שאלה מספר 3, אנליטית מעגל, המשכנו, ואני מתחיל לפתור. מעגל שמרכזו M חותך את ציר ה-Y בנקודות A ו-D, ולכן, במילים אחרות, ה-X'ים שווים ל-0. כל אחד מן הישרים DB ו-AC הוא קוטר. DB ו-AC הוא קוטר, זה אומר שהכל זה רדיוסים, הם נפגשים במרכז מעגל, הכל שווה. יכול להיות שאולי אנחנו להשתמש פה בהמשך בנוסחת אמצע קטע. תכף נראה מה קורה פה. ומשוואת הישר AC, אני אסמן אותו, זה Y שווה 4 חלקי 3, X ועוד 3, ו-DB, זה y שווה מינוס 4 חלקי 3 x עוד אחת. עכשיו תראו, עוד לפני שאני קורא את השאלה, אני רואה שאני יכול לגלות המון דברים. אז בואו נתחיל לגלות אותם, ואז נתקדם לראה מה הם רוצים. אם אני אציב ב-x 0 של הישר הזה פה, אני רואה שהוא חותך כאן. אז אם אני רוצה למצוא את ה-y של d, אני פשוט אציב ב-x 0, וזה יוצא 11. ואם אני אציב פה ב-x 0, 4 חלקי 3 כפול 0 ועוד 3 זה 3, וכבר מצאתי את הנקודות האלה, אבל יותר מזה, אם יש לנו שני ישרים, אנחנו יכולים פשוט להשוות אותם ולמצוא את הנקודת חיתוך. אז בואו נשווה ונמצא את הנקודת חיתוך. אני אעביר את זה אגף. אני אעביר את ה-3 אגף. 11 פחות 3 זה 8, ואם תחלקו ב-8 חלקי 3, אז x שווה 3. זה ה-x של החיתוך, ואחרי שמצאנו את ה-x של החיתוך, אנחנו יכולים להציב את ה-x בכל אחת מהמשוואות שלנו, כלומר כל אחד מהישרים, ואנחנו נמצא את ה-y, זה לא משנה איזה. אז אם למשל אני אציב פה, y שווה 4 חלקי 3 כפול 3 ועוד 3, תציבו את זה במחשבון ואתם תגלו שזה יוצא 7. יופי, עכשיו בוא נראה מה הם רוצים, מצאו את שיעור הנקודות A ו-D, מצוין, מצאו את שיעור הנקודה M, מצוין, מצא את האורך של רדיוס המעגל, אז בגלל שאנחנו יודעים שהקוטר זה מ-D ל-B, אז חצי ממנו זה הרדיוס. זו דרך אחת, אני יכול בעצם לקחת דיסטנס מפה לפה. דרך נוספת, אני יכול פשוט להציב את הנקודה במשוואת המעגל, אבל בגלל שביקשו את הרדיוס קודם, אז אני אלך לפי הגישה הזאת ואני אעשה קודם כל דיסטנס. אז בואו נעשה דיסטנס מ-D ל-M. דיסטנס DM. שורש X פחות X זה 0 פחות 3 בריבוע. ועוד 11 פחות 7 בריבוע. אם תחשבו את זה במחשבון, 9, 16, שורש 25 ולכן זה 5. ומכאן אני בלי בעיה יכול להגיע גם למשוואת המעגל, שאני יודע שהמרכז שלו הוא ב-3, 7, שתראו את זה, מינוס 7 בריבוע, שווה לרדיוס בריבוע, ומצאנו גם את משוואת המעגל. אז יש לי פה 7, קצת יצא לי מכוער, אז אני רגע אתקן את זה. יופי, מצוין. עכשיו הם רוצים שאנחנו נמצא את שיעור הנקודה C, הם אמרו לי משהו, משוואת הישר AC, אוקיי, עכשיו, C נמצאת על משוואת הישר AC, ומה עוד אמרו לי לנקודה C, הוא קוטר, זה אומר ש-C נמצא על המעגל גם. עכשיו אם זה קוטר, אנחנו יודעים שזה שווה לזה, ולכן אנחנו יכולים לעשות נוסחת אמצע קטע. אני אקרא לזה X וזה Y. עכשיו, באופן אינטואטיבי אני יכול למצוא את C די מהר, כי אם תשימו לב, פה ה-X הוא 0, פה הוא 3, ולכן זה צריך לצאת 6. פה ה-Y הוא 3, ה-Y הוא 7, עלינו ב-4, אז 7 ועוד 4 זה 11. אתם שמים לב, פה ה-X מפה לפה הוא גדל ב-3, ולכן גם מפה לפה הוא חייב לגדול ב-3, כי הקפיצות הן סימטריות. אבל כשאנחנו במבחן, אנחנו רוצים לרשום את זה בצורה מסודרת. אז בואו נניח שאנחנו לא יודעים שזה 6 ו-11, ואנחנו נקרא לזה XY. עכשיו איך הנוסחה עובדת? אנחנו לוקחים את ה-X הימני, ועוד ה-X השמאלי, 0, ואם אנחנו נחלק אותם ב-2, אנחנו נקבל את הממוצע. הממוצע הוא 3. בואו נכפיל פי 2, X ועוד 0 זה פשוט X, X שווה 6, אתם רואים, קיבלנו בדיוק את מה שצפינו שנקבל.
עכשיו נעשה את אותו דבר פה, y. נעשה את זה פה, y ועוד 3. כלומר, y עליון ועוד y תחתון, אם נחלק ב-2, רוצים לקבל את ה-7, שזה ה-y הממוצע. נכפיל ב-2 או שנעשה כפל בהצלבה, איזה שיטה שאתם מעדיפים. y פלוס 3 שווה 7 כפול 2 זה 14, y שווה 11. וגם זה מה שצפינו, כי אמרנו שהקפיצות הן של 4, אז 7 ועוד 4 זה 11. יופי, אז סיימנו חלק די גדול מהתרגיל, אנחנו כבר מצאנו את C, סיימנו את כל הסעיפים א' עד ד', ואומרים לנו שדרך הנקודה C העבירו משיק למעגל, מצא את משוואת המשיק. עכשיו, אם אומרים לכם משיק למעגל, אין לכם יותר מדי מה לעשות עם זה, חוץ משיפוע הפכי ונגדי, הרי המשיק תמיד מונח לרדיוס, ואם יש ביניהם 90 מעלות, אנחנו בהכרח נעשה שיפוע הופכי ונגדי. אז אני יודע שכאן יש 90 מעלות, ולכן אם השיפוע של הקוטר הוא 4 חלקי 3, אז השיפוע הופכי ונגדי הוא מינוס 3 חלקי 4. יכול להיות גם שאתם תעדיפו לעבוד עם הנוסחה הזאת. בכל מקרה זה יצא השיפוע שלכם, מינוס 3 חלקי 4, וגם יש לכם נקודה למשיק הזה, אנחנו בלי בעיה יכולים למצוא את משוואת המשיק. אני יודע שהשיפוע הוא מינוס 3 חלקי 4, אני יודע שהנקודה היא 6.11, y פחות 11 שווה למינוס 3 חלקי 4, x מינוס 6, y מינוס 11 שווה למינוס 3 חלקי 4, x, כמה זה יוצא פה? 18 חלקי 4, עכשיו אני פשוט אציב במחשבון, אני אעשה 18 חלקי 4 ועוד 11, כי אנחנו רוצים להעביר אותו אגף, וזה יוצא 15.5. יופי, מצוין. אז כבר מצאנו את משוואת המשיק, עשינו שיפוע הופכי ונגדי לשיפוע של הקוטר, הצבנו נקודה, וגילינו שהמשוואה של המשיק זה מינוס 3 חלקי 4x ועוד 15.5, נכון? מעולה. עכשיו אומרים לנו ככה, הנקודה E נמצאת על המשיק, כמו שאתם רואים, E ממוקמת פה, כך שהקטע AE מקביל לציר ה-X. אוקיי, אז אם הוא מקביל לציר ה-X, זה אומר שרק ה-X'ים משתנים, וה-Y'ים לא. מה שאומר שה-Y פה עדיין 3, וה-Y פה עדיין 3, הרי הוא מקביל. עכשיו, אם אני רוצה למצוא את הנקודה E, את ה-X שלה לפחות, אני יודע כבר חצי מהנקודה, אני יודע את ה-Y, וגם אני יודע שהיא נמצאת על הישר שהרגע גילינו. אז אנחנו יכולים לקחת את ה-3 הזה ולהציב אותו פה. 3 שווה למינוס 3 חלקי 4x, הישר שרגע גילינו, ועוד 15.5. אני אעשה מינוס 15.5, 3 פחות 15.5 זה מינוס 12.5. בוא נראה כמה זה יוצא, מינוס 12.5 חלקי מינוס 3 חלקי 4. לא כל כך יפה. כלומר, אם הייתי במבחן, אולי הייתי טיפה נלחץ ובודק את עצמי. 50 חלקי 3 זה לא... לא כיפי בכלל. אוקיי, בוא נראה מה הם רוצים. אז נקודה E זה 50 חלקי 3, 3, והם רוצים את שטח הטרפז ADCE. בוא נראה מה זה ADCE. ADCE. אוקיי. אז קודם כל, בעצם יש לנו נוסחה לשטח טרפז. דרך אגב, טרפז בא מהמילה ביוונית טרפזה, שזה שולחן. והשטח של טרפז זה בעצם בסיס קטן. ועוד בסיס גדול כפול הגובה חלקי 2. אז בואו נחשב את זה. הבסיס, קודם כל זה גובה הטרפז. מקומה 3 עלינו לקומה 11, כלומר 11 פחות 3 עלינו 8 קומות. אז זה 8 קומות. סכום הבסיסים, האורך של הבסיס הקטן הוא מ-0. אתם רואים ה-x 0, אז נו ימינה עד 6. אז האורך פה הוא 6. והבסיס הגדול זה 50 חלקי 3, כי התחלנו מ-0 והתקדמנו עד 50 חלקי 3. וזה בעצם הגובה כפול סכום הבסיסים, חלקי 2. עכשיו, את זה אנחנו יכולים להציב במכה במחשבון. אם אתם רוצים, אתם גם יכולים לצמצם את ה-8 ואת ה-2 ל-4. אז בואו נחשב את זה. ועוד 6 כפול 4, יצא לי 272 חלקי 3, או... 92 שליש יחר, וסיימנו
את השאלה. המשכתי לשאלה מספר 4, חקירת פונקציית שורש, ואם כבר אנחנו חוקרים פונקציה, האם אני צריך לסרטט אותה? לא, אבל אולי סתם ככה בקטנה, אני אוסיף פה איזשהו סרטוט קטן, רק כדי שתהיה לי איזושהי אינדיקציה אם אני צודק או לא. אתם לא חייבים לעשות כמוני, אני סתם אעשה את זה להמחשה. אז קודם כל, תחום הגדרה של פונקציית שורש, אנחנו צריכים לזכור בעל פה. זה x גדול שווה ל-0. ואם למשל הייתי רוצה לסרטט את זה, אז הייתי אומר שכל האזורים ה-x'ים השליליים פשוט נפסד. מצא את שיעורי נקודות החיתוך של גרף הפונקציה עם ציר ה-y, אז אנחנו נציב ב-x 0. אז אם אני אציב ב-x 0, אז זה מינוס 12 כפול שורש 0 ועוד 15, זה יוצא 15. אז זה אומר שהחיתוך עם ציר ה-y הוא ב-0.15, ולמצוא נקודת קיצון פנימית של הפונקציה ולקבוע את סוגה, אז אני רוצה לגזור את הפונקציה, ולגזור פונקציית שורש אנחנו צריכים לזכור את התבנית בעל פה. הנגזרת של f של x, 3x הופך ל-3, מינוס 12, אבל הנגזרת של שורש x זה 1 חלקי פעמיים השורש, אז הוא יורד למטה, והנגזרת של מספר זה 0. אז בעצם גזרתי את הפונקציה. הנגזרת של שורש x זה 1 חלקי פעמיים השורש, למשל השורש של 5 שורש x זה 5 חלקי פעמיים השורש, ולכן מינוס 12 זה מינוס 12 חלקי פעמיים השורש. את זה אנחנו צריכים לזכור בעל פה. ואם אנחנו רוצים למצוא נקודת קיצון, אנחנו גוזרים ומשווים ל-0. אז אם כבר השוויתי את זה ל-0, אני רוצה להעביר את זה אגף, את הדבר הזה פה, כדי שיהפוך להיות חיובי. ועכשיו אני יכול לעשות כפל בהצלבה, אני אעשה זה כפול זה וזה כפול זה. 3 כפול פעמיים השורש זה 6, 3 כפול 2 זה 6, ו-12 כפול 1. אני אחלק ב-6, כי אני יכול לעלות בריבוע כבר בשלב הזה, אבל אני מעדיף שלא כדי למנוע טעויות. אז שורש x שווה ל-2, ועכשיו בשביל להיפטר מהשורש אני מעלה הכל בריבוע וגיליתי ש-x שווה 4. אז מצאנו את ה-x של הקיצון, אבל לא מצאנו את ה-y של הקיצון. אז בואו נציב 4 בפונקציה, 3 כפול 4, מינוס 12 כפול שורש 4 ועוד 15. אנחנו נחשב, 12 פחות 12 כפול שורש של 4 זה פשוט 2, אז זה יוצא 12 פחות 24 ועוד 15 יוצא 3. אז יש לנו את הנקודה 4-3, היא נמצאת פה, וכבר עכשיו עוד אפילו לפני שאני עושה תחומי עלייה וירידה, אני רואה שהפונקציה באה מכאן לכאן, זו נקודת קיצון, אז בואו שהפונקציה נראית ככה, אבל בואו נציב בטבלה ונראה שהכל בסדר. אז אני אציב את הנקודת קיצון, נציב נגיד 3 ו-5. את המספרים האלה אני רוצה להציב בנגזרת. אם הנגזרת שלילית, הפונקציה יורדת, ואם הנגזרת חיובית, הפונקציה עולה. אז אנחנו רושמים f tag 3, ואנחנו רושמים גם f tag 5. איפה הנגזרת שלי? הנגזרת זה, זה, זה. בואו נעתיק אותה רגע שלי נוח להציב. הנה. אז אם אני אציב 3, 3 פחות 12 חלקי 2 שורש 3, יוצא איזשהו מספר שלילי, אתם תציבו במחשבון, ואם אני אציב 5, באותו אופן בדיוק, אני מציב פה 5, אני אקבל חיובי, ואז אנחנו בעצם נאמת את העובדה שמדובר בנקודת קיצון מסוג מינימום. וגם על הדרך אנחנו נמצא את תחומי העלייה והירידה שלנו. אז תחומי העלייה והירידה זה שעלייה, הפונקציה כל עוד היא גדולה מ-4, כלומר באזור הזה הפונקציה עולה, וירידה זה כאשר הפונקציה קטנה מ-4 אבל גדולה מ-0. זה בעצם האזור הזה בין 0 ל-4, כאן הפונקציה יורדת. יופי, מצוין. בחרו בהיגד הנכון מבין שלושת ההיגדים. לפונקציה יש נקודת חיתוך אחת עם ציר x? לא. כמו שאתם רואים, אין שום נקודת חיתוך פה. ולכן 3 אינה חותכת את ציר x, וסיימנו את השאלה. שאלה מספר 5 אינטגרל, בסרטוט שלפניכם מתוארים גרפים של שתי פונקציות. fx ו-gx, והם רוצים שנקבע איזה גרף עובר בראשית הצירים. הגרף של fx או הגרף של gx, עכשיו... איך אנחנו בודקים? אנחנו יכולים פשוט להציב x0. אם אני אציב פה 0,
אני אקבל 0. אם הוא עובר, אז אם אני מקבל 0, 0, זה עובר בראשית הצירים. לעומת זאת, fx, אם אנחנו נציב 0 פחות 0 ועוד 18, נקבל 18. אז כבר אני יודע ש-fx זו הפונקציה שחותכת פה ב-0.18, וזה gx, הפונקציה שעוברת ב-0.0. אז סיימנו את סעיף א', עד לפה סעיף די פשוט, רק עניין של הצבא, ובבית הם רוצים שנמצא את שיעור הנקודה a, שהיא החיתוך של הגרפים של שתי הפונקציות. עכשיו, אם אתם רוצים למצוא חיתוך, אתם משווים. אז יש לנו את הפונקציה fx, בואו נשווה אותה לפונקציה gx. איזה כיף לנו, זה מצטמצם. אני אעביר את ה-12 אגף. 12x שווה 18, אז 1 שווה, x שווה 1.5. יופי, אז אני יודע שה-a הוא 1.5, ואם אני רוצה למצוא את ה-y, אם אני רוצה למצוא את ה-y, אני פשוט אציב אותו באחת הפונקציה, זה גם לא משנה, אז אני הולך להציב בפונקציה הקלה מביניהם, אני הולך להציב את זה פה. אז g של 1.5 זה 2 כפול 1.5 בחזקת 3, נציב את זה. כפול 2 זה 6.75. אז יש לנו נקודה, יופי, סיימנו גם את סעיף ב'. עכשיו אנחנו נגיע לסעיף הקשה, שזה בעצם החישום שטח. חשבו את השטח האפור שבסרטוט, השטח הכלוא בין fx, gx, ציר x ו-x שווה 4. אוקיי, עכשיו אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו מחשבים את השטח הזה, כמה שטחים אנחנו צריכים, האם אפשר לעבוד בצורה יעילה. ומה שאני רואה שהפונקציה העליונה פה משתנה עם הפונקציה העליונה של f של x, למרות שהפונקציה התחתונה 0 נשארת קבועה לאורך כל הדרך. אבל במקרה הזה עדיין אין לי ברירה, אני חייב לעבוד בשני שטחים. מה שאני אעשה, אני אוריד פה גובה, ואני אתחיל קודם כל עם gx. עכשיו, אנחנו חישבנו את ה-x, שימו לב, זה 1.5. אז האינטגרל הראשון שאני רוצה לעשות הוא מ-0 עד 1.5. זה השטח הראשון, נקרא לו S1. כאשר הפונקציה העליונה, אמרנו זה gx, ו-gx זה 2x בשלישית, והפונקציה התחתונה זה ציר ה-x, ציר ה-x זה אומר פחות 0. עכשיו, בואו נעשה לזה אינטגרל. מ-0 עד 1.5, האינטגרל של 2x בשלישית, 2x ברביעית חלקי 4. אני יכול גם לסדר את זה, 2 חלקי 4, זה פשוט 2, ואנחנו תמיד מתחילים בהצבה של המספר הגדול. אז 1.5 ברביעית חלקי 2, פחות 0 ברביעית חלקי 2, שזה יוצא 0. אז השטח הראשון זה פשוט 1.5 בחזקת 4. חלקי 2, כלומר 81 חלקי 32. יופי, סיימנו את השטח הראשון, עכשיו נמשיך לשטח השני. השטח השני מתחיל ב-1.5 ומסתיים ב-4. נקרא לו S2. הוא מתחיל ב-1.5 ומסתיים ב-4. הפונקציה העליונה היא הפונקציה הזאתי, שזה בעצם 2x בשלישית מינוס 12x פלוס 18. פחות הפונקציה התחתונה 0, כי זה ציר x, dx. עכשיו, זה יהיה פה 1.5, 4, 2x ברביעית חלקי 4, שוב אני אצמצם את זה פה, כדי שיהיה לי יותר קל בהצבה, 2 חלקי 4 זה פשוט 2, אתם לא חייבים לצמצם אם אתם לא רוצים, חלקי 2 זה הופך ל-6, ועוד 18x. עכשיו אנחנו קודם כל נציב את ה-4, אחר כך נציב את ה-1.5, ונקווה שנקבל תשובה נכונה. אז אני אתחיל עם ה-4. 4 ברביעית חלקי 2 מינוס 6 כפול 4 בריבוע ועוד 18 כפול 4. ואחר כך נציב את ה-1.5 ועוד 18 כפול 1.5. יופי, בואו נקווה שאנחנו מקבלים מספר יפה יחסית. אז 4 בחזקת 4. חלקי 2 פחות 6 כפול 4 בריבוע ועוד 18 כפול 4 זה 104, ופה זה 1.5 בחזקת 4 חלקי 2 פחות 6 כפול 1.5 בריבוע ועוד 18 כפול 1.5 זה יוצא 513 חלקי 32. אז 104 פחות
רגע, 104 פחות 513 חלקי 32, 87.96875, ועוד 81 חלקי 32. אופה, יצא לי משהו יפה, יצא לי 181 חלקי 2, או במילים אחרות, 90.5, שזה נראה לי יחסית סולידי, וסיימנו את השאלה. שאלה מספר 6, שאלה האחרונה של הבגרות, נתונה פונקציה f של x, מינוס 2x בריבוע ועוד 9x, אז בעצם מדובר פה על הפרבולה ההפוכה הזאת, ונתון ישר שמשוואתו y שווה 3x, אז אני ארשום את זה כאן, והנקודה a נמצאת על גרף הפונקציה fx ברביע הראשון, היא ממוקמת פה, b על הישר כך שהקטע AB מקביל לציר X, אז אנחנו יודעים שיש להם את אותו X. הנקודה C נמצאת על ציר ה-Y, אז אני מבין שה-X שלה הוא 0. כך שהקטע AC מונח ל-AB, נסמן ב-X את שיעור ה-X של A. עכשיו תראו, בגלל שהם ציינו שהישר AB מקביל לציר ה-Y, זה אומר שה-X לא משתנה, אז גם פה הוא X. עכשיו אם אנחנו יודעים את ה-X, אנחנו נרצה להביע את ה-Y. B נמצאת על הישר, ו-A נמצאת על הפרבולה, אז אני אביע את ה-Y של A לפי הפרבולה. ככה. יפה, אז כבר יש לנו את הנקודה A ואת הנקודה B, זה בדיוק כמו שהם ביקשו בסעיף א'1, להביע אותם באמצעות X. והביעו באמצעות X את אורך AB. עכשיו, איך אנחנו בעצם מחשבים אורך? נניח שאני בקומה 5, ואני ירדתי לקומה 2, לקחתי Y עליון פחות Y תחתון. 5 פחות 2, ואת אותו דבר בדיוק אנחנו נעשה פה. אם אנחנו רוצים את האורך AB, אנחנו ניקח את ה-Y העליון פחות ה-Y התחתון. ולכן, זה יוצא 6X, וזה האורך של AB, הבנו אותו, והביעו באמצעות X את שטח המשולש ABC, אז איך נביע את ABC? אז יש לנו את האורך הזה, שזה בעצם מינוס 2x בריבוע ועוד 6x, הרגע עשינו את זה פה, זה הסעיף שגילינו, והאורך הזה הוא מ-0 עד x, אז אני יכול להגיד שזה x. אז אם אני רוצה לבנות פונקציית שטח, אני אגיד שזה הצלע AC, x, כפול הגובה, וחלקי 2. עכשיו אנחנו יכולים לעשות כזה דבר, בואו קודם כל נפתח את הסוגריים שיהיה לנו נוח, אז זה מינוס 2x בשלישית, ועוד 6x בריבוע חלקי 2, ואם אני רוצה, אני לא חייב, אבל אם אני רוצה, אני יכול לצמצם ב-2, תראו מה אני אעשה, אני אצמצם גם את זה ב-2, וגם את ה-6x בריבוע ב-2, הרי כל אחד מהם מתחלק ב-2, שתיהם נמצאים במונה ושניהם מתחלקים ב-2, אז אני ארשום את זה ככה. ועכשיו יש לנו פונקציה שממש נוח לגזור אותה. אז בואו נגזור את זה, זה יהיה לנו יותר קל. גם דרך אגב, אם לא הייתם מחלקים ב-2 והייתם גוזרים ומשאירים פשוט את ה-2 ומתעלמים ממנו, אז זה בסדר. אז זה מינוס 3x בריבוע ועוד 6x. אני משווה ל-0. אתם יכולים לעשות נוסחת שורשים. מוד 5-3 במחשבון. A שווה מינוס 3, B שווה 6, C שווה 0. או גם שאתם יכולים להוציא גורם משותף. זה בחירה שלכם. בכל מקרה, אתם תקבלו x שווה 0 או x שווה 2. ושימו לב שאמרו שנקודה a נמצאת ברביע הראשון. כלומר, ה-x חייב להיות חיובי. ולכן מדובר ב-x הזה. אבל בכל מקרה, הם ביקשו שאני אמצא את הערך של x שבעבור השטח הוא מקסימלי, אז אני באמת רוצה לבדוק שה-2 נותן לי ערך מקסימלי. אז בואו נציב את זה בטבלה. ולפני ה-2 נציב 1 ו-3 נגיד. את ה-1 אני אציב בנגזרת. בואו נציב פה מינוס 1. לא פה, סליחה, אני בטעות סימנתי את זה. אבל זאת הנגזרת. אז f' של 1 שווה למינוס 3 כפול 1 בריבוע ועוד 6 כפול 1 זה יוצא חיובי. אם אני אציב 3... זה יוצא מינוס 3 כפול 3 בריבוע, ועוד 6 כפול 3 יוצא שלילי. אז כמו שצפינו, יוצא מקסימלי וסיימנו את השאלה. מקווה שהצלחתי לעזור לכם. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לרשום לי בתגובות למטה, ואני מנסה לענות ולעזור לכולם. אני לא תמיד מספיק, אבל אני משתדל.